צבר קמה זה אגודה שיתופית של שבעה קיבוצים. אני המנכ״ל של כל הפעילות. 30,000 דונם, אם תסתכל על המפה, משני צידי כביש 6 לכל האורך, זה 30,000 דונם, ממחלף שורק עד קריית גת. כדי להגיע מהחלק הצפוני לחלק הדרומי עם טרקטור, זה יכול לקחת לנו בערך 4 שעות. יש לנו צוות תפעולי שמפעיל את הכוחות, מפעיל את הכלים החקלאיים בכל מקום. אנחנו צריכים את הציוד הכי טוב שיש, מינימום תקלות, מקסימום שירות, ולכן מראש הולכים לג'ון דיר. מגיל 14 אני פורץ בשטחים, שהיינו מסתכלים אותו ילדים בלי רישיון נהיגה. כמו שיש הטובים לטייס, יש הטובים לג'ון דיר. את השירות שם הוא הכי טוב, הכלים בדרך כלל הכי טובים. בעצם היום אנחנו רק ירוקים, רק ג'ון דיר, ואיתם אנחנו מנצחים.